והוא מגבעתיים, ויחד איתו את מר אלי לאור, מנהל של בית ספר שמעוני. יש פה אנשים, אחד, פה תתקרבו קצת. בית ספר שכזה פה, כיתה ו', השחקנים הטובים בארץ לגילו, עשה התקדמות מאוד גדולה השנה, עובד מאוד קשה, מתאמן הרבה שעות, כל הכבוד רב. השחקנים הטובות בארץ בגילה, מומחים מתאמנת קשה והרבה. כל הכבוד, מאיה. למרות שהוא רק חייל, תושב גבעתיים ובוגר בתי הספר אלון ושבץ, יובל תגר, והיום הוא אלוף ישראל לבוגרים דרג ב'. בוגרים דרג ב' זה כל הבוגרים שמשחקים מהליגה השנייה לבוגרים ומטה, חוץ מליגתה. יובל, כל הכבוד.